שורט פבירי. דווקא במקום הזה היה צריך לקרוא לנו פאנצ'ר באוטו? אני תכף מטפל בזה, אדוני. מה זה פה המקום הזה? איזה קיבוץ או משהו כזה? אמרתי לך שהיינו צריכים לבוא עם ההליקופטר שלנו. כמה יפה פה. פסטורלי, שקט, רגוע. אליס, אני לא משלם לך בשביל לחשוב. שתוך את הפה תתחיל לטפל באוטו. היה יכול להיות פה קצת יותר יפה. אם היה פה איזה בית מלון מפואר, אולי איזה ג'קוזי עם ברזים מזהב. זה רעיון. איזה בית מלון, 1,000 חדרים, עם קזינו ענק, עם חניון מסיבי. כן, אפילו איזה מנחת מסוקים מפואר. זה חזון. נהיה חלוצים בצפון. רוצה. תעשה לי אורי, תבנה לי אורי, תקלה לי אורי. הלו, ביבי, מה נשמע חביבי? החלטתי לתרום לך לקומפיין החדש שלך. כמה? כמה שתרצה. בתמורה למה? אני צריך טובה קטנה. יש פה איזה קיבוץ קטן, זניח, בצפון רמת הגולן. כן, סגור, ואשתי מאוד מתלהבת ממנו. כן, דש לי שרה, ותגיד לה שהיא יכולה להשתמש בווילה שלנו בטוסקנה במסיבות הפיג'מה שלה. כן, סגור העניין. תודה, גבר שרמנטי שלי, זה כזה רומנטי.